אני ממש אוהב לשבת מתחת לעץ, ואני אוהב לשיר וגם לרקוד, אוקיי? אז, כולם ככה, מתחת, וצריך לומר, מתחת. מתחת. חזק, מתחת. מתחת. לעץ. לעץ. בט"ו בשבט. אוקיי, עוד פעם, מתחת. מתחת. לעץ. בט"ו בשבט. אני מנגן בגיטרה. כולם. אני מנגן בגיטרה. עם חיוך, עם חיוך. אני מנגן בגיטרה. אני ממש שמח. אני ממש שמח. מתחת לעץ בט"ו בשבט.